השבת הקרובה היא השבת האחרונה של השנה. ראש השנה יהיה ביום ראשון בערב, והפרשה היא פרשת ניצבים. אז לפני שנתחיל, נקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמתו של אברהם בן משה וחביבה יעקב יעליו השלום. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, היורצייט שלו זה היום בכף ד', זאת אומרת, מחר, אנחנו כבר בערב, אז כף ד' באלול. וכן, להבדיל, נקדיש את השיעור הזה גם לזכות ולרפואה שלמה ליחיא בן מסעודה בכלל ובתוך שאר חולי עמו ישראל וכל מי שזקוק לרפואה, שהשם ישלח לו רפואה במהרה בימינו. עוד מישהו שרצינו אולי להקדיש? ואחותי. מה? רפואה? לא, רפואה שלמה לרחל בת בתיה. ולקצין שנהרג שבוע שעבר. אני לא זוכרת את שמו. גם אני לא, ולכל חללי צה"ל. ולמשה אברהם בן חיה בלה. מה זה? מייקל חולה. רפואה, אוקיי. השם ירפא אותו. טוב. אז דברי התורה שנאמר, בעזרת השם יהיו לזכות לכל העניינים האלה. הפרשה הזאת היא פרשה קצרה, אבל כל החלק הראשון שלה עוסק בנושא מאוד מעניין, שבו אני רוצה פשוט לקרוא אותו, קודם כל את הפסוקים כמו שהם, כפשטם, ואחרי זה להתמקד בנושא מאוד ספציפי. אז כך מתחילה הפרשה. אתם ניצבים היום כולכם, לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל. טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטא בצעך עד שאב ממך. אז משה רבנו מקהיל את כל העם. זה ביום האחרון לחייו. והוא בעצם עושה להם מין משהו דומה לאותו יום הקהל של מעמד הר סיני. הוא אוסף את כולם ומדבר לכולם. ומה הוא אומר? אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו, אשר השם אלוהיך קוראת עמך היום. הפרשה הזאת באה מיד אחרי פרשת כי תבוא. פרשת כי תבוא היו בה פרטים רבים של שני הצדדים, של אם שמוע תשמעו ותקיימו את הברית שחתמתם בסיני ואם לא. ואת זה קראנו בשבת שעברה. ועכשיו יש פה פרשה שהיא בעצם המשך של הדבר הזה, אבל כאן הוא מזכיר פרטים נוספים ונראה אותם. לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו. אמרנו עלתו, אני אסביר את זה שוב בקצרה. כשעושים הסכם וקורטים ברית, אז כדי שהברית תהיה ברת תוקף, צריך ששני הצדדים יתחייבו לברית, ומפורטים מראש מהם הרווחים שיהיו מקיום הברית על ידי שני הצדדים, ומהם, אם אפשר לקרוא לזה כך, הסנקציות שינקטו כנגד אחד מהצדדים אם הוא יפר את הברית. זאת אומרת, יש פה מה להרוויח ויש פה מה להפסיד. וזה העלות. העלות זה אותם דברים או סנקציות, אותם כללות שיבואו אם לא תקוים הברית. אוקיי. עכשיו, הקדוש ברוך הוא התחייב לקיים את הברית בכל מקרה מבחינתו, כך שמי שיכול לקיים או להפר את הברית זה רק עם ישראל. ולכן באו כל התנאים שהוזכרו בפרשה הקודמת. עכשיו, הוא ממשיך פה ומתייחס לאותה ברית, בואו נראה, ולא, והוא אומר דברים מאוד מאוד מהותיים. ולא איתכם לבדכם אנוכי קורא את הברית הזאת ואת העלה הזאת, כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקינו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. למה הוא מתכוון כאן? הברית היא לא רק בין האנשים שעכשיו נמצאים כאן, אלא גם אלה שלא נמצאים כאן. זאת אומרת, אנחנו נראה את זה עוד מעט, אתם יודעים, בואו נראה כבר את רש"י. ואת אשר איננו פה, ואף עם הדורות העתידים להיות. הברית הזאת היא ברית עם עם ישראל, כאשר רק הדור שחי באותה תקופה נמצא נוכח כאן עכשיו. אבל הברית הזאת מחייבת את עם ישראל לדורותיו. זה נקרא את אשר ישנו פה ואת אשר איננו פה עמנו עומד היום. כי אתם ידעתם. עכשיו שימו לב להמשך. זאת אומרת, אוקיי, אז הברית כוללת את כל הדורות של כלל ישראל. עכשיו הוא מתייחס לנקודה מאוד ספציפית מסוימת שמסביבה יהיה את רוב השיעור שלנו היום. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים, מזכיר פה את השהייה של עם ישראל במצרים, ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, למה הכוונה? במסע במדבר, אז הם היו במדבר רוב הזמן, אבל היה חיכוך, היה עמלק, היה אחר כך מלך ערד, שגם הוא עמלק, אחרי זה היה אדום,
ומואב ואמון. והוא בעיקר מתייחס למואב ואמון, כי בסיפור של המפגש עם מואב ואמון היה סיפור טרגי של עבודה זרה של בעל פעור. לזה הוא מתייחס. עכשיו הוא אומר כך, נחזור. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, שזה אותה עבודה זרה. זה נקרא שיקוץ, זה דבר משוקץ, וגילוליהם עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. בעיקר בעצם אנחנו זוכרים את את חטא העגל, שבא עם הערב רב שיצאו ממצרים ועבדו את העבודה זרה שהם עבדו במצרים, ואז הם עשו אותו גם במדבר לעם ישראל. ואחר כך את הסיפור של בעל פעור, בסוף המסע, במפגש עם מדיין, עמון ומואב. היהודים עשו עבודה זרה? כן, עבדו לבעל פעור בסיפור של בנות... כן, כן, אז לכן עכשיו הוא מתריע. עכשיו הוא מזכיר בדיוק את הנקודה הזאת, הוא אומר ככה, בואו נזכור עוד דבר אחד, יש הרבה מצוות בתורה, אבל המצווה החמורה ביותר בתורה, החמורה ביותר בתורה זה עבודה זרה. כי עבודה זרה זה בגידה בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, יש מצב שבו אתה עובר על מצווה ממצוות המלך, אבל כאן אתה מורד במלך עצמו, ברגע שאתה מכיר באוטוריטה אחרת זולת המלך עצמו. לכן עבודה זרה זה הדבר הכי הכי חמור שיש. עכשיו, הברית הזאת באה על כל התורה, אבל בעיקר היא מדגישה את העניין של עבודה זרה. בואו נראה. כי אתם, אני חוזר שוב. כי אתם ידעתם את אשר ישבנו בארץ מצרים ואת אשר עברנו בקרב הגויים אשר עברתם, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. אני אחזור לזה עוד מעט. פן יש בכם, זה המשך הפסוקים. פן יש בכם איש או אישה. כלומר, זה גם או אינדיבידואלים, או קבוצה, או משפחה, או שבט, שזה קבוצה קצת יותר גדולה. אז מה הפן, מה החשש? פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מאם השם אלוהינו ללכת לעבוד את אלוהי הגויים ההם. זאת אומרת, אומר, אני קוראת איתכם ברית עכשיו, איתכם לדורות, אבל אני חושש שמה יהיה מישהו שלבבו, לא בפיו, בלבבו, במחשבתו, הוא לא שלם עם השם, והוא אומר, אולי יש גם אלטרנטיבות, אולי גם יש דברים אחרים. זה נקרא שלבבו פונה מאם השם אלוהינו, ללכת לעבוד את אלוהים הגויים ההם. ועכשיו הוא נותן לזה סופרלטיב. הסופרלטיב הזה הוא מאוד חשוב. פן יש לכם, בכם, שורש פורה ראש ולענה. זאת אומרת, המצב הזה של אם יש פה מישהו כזה שיש לו נהיה, נטייה מחשבתית אחרי עבודה זרה, הוא קורא לזה שורש פורה ראש ולענה. צריך להסביר את המילים, אני אסביר בגדול עכשיו. שורש זה שורש, זה שורש ששמים באדמה, שורש של צמח. פורה זה שורש, כשהשורש הוא שורש והוא עוד רק באדמה, אז הוא סגור, זה פוטנציאל, אבל הוא יכול לפרוט, הוא יכול להתפתח. ראש ולענה זה סוגים של צמחים מרים מאוד, מרים. ראש זה המרירות ברמת השיא שלה, ראש המרורים. ולענה זה לשון עינוי. כלומר, אדם אוכל משהו שממש ממש מזיק לו. עכשיו, הבעיה פה, שימו לב, זה הפורה. זאת אומרת, שהוא עכשיו לכאורה אחד, והמחשבה היא רק בלבבו, אבל היא יכולה לפרוט ולרבות ולהשחית את כל מה שמסביב. זה הכוונה. אנחנו נחזור לזה בהמשך, ביתר פירוט. אבל זה מה שהוא אומר, כך הוא מכנה את זה. את אותו מישהו שיש בלבבו אולי מחשבה לשקול אלטרנטיבות חלילה לקדוש ברוך הוא. אז הוא קורא לו שורש פורה ראש ולענה. והיה, בשומעו את דברי העלה הזאת, והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי. וזה צריך להבין מה הוא אומר כאן. הוא אומר, הוא נמצא פה יחד איתנו, יכול להיות שיש מישהו כזה שנמצא כאן יחד איתנו, והוא שומע עכשיו את כל הברית הזאת, והוא שומע את הבנפיטס ואת הסנקציות, את הרווחים ואת ההפסד, והוא יכול לחשוב בטעות שזה לא יחול עליו. והתברך בלבבו למור, הוא יתחיל לפתח מחשבה, זה נקרא להתברך, אמרנו ברכה זה תמיד ריבוי, בלבבו, לאמור, שלום יהיה לי, אני, למרות כל הכללות האלה, אני בסדר. למה הוא יגיד את זה?
למה שהוא יגיד את זה? הרי היו פה כללות נוראיות, צדיק חטא כללות שהיו בפרשת כי תבוא. למה שמישהו יגיד דבר כזה? אז נראה, והיה בשמוע את דברי העלה הזאת והתברך בלבבו למור שלום יהיה לי, כי בשרירות ליבי ילך. למען שפות הרבה את עצמאה. כלומר, למען שפות הרבה את עצמאה. אני אלך בשרירות ליבי ואני לא אפגע מכל הכללות האלה. למה? כי הכללות הם עם העם כולו. אני אינדיבידואל ואני כאינדיבידואל לא מתחייב לדבר הזה. אז משה רבנו מזהיר פה את אותו אינדיבידואל, זה יכול להיות או אדם או קבוצה או שבט, כן? איש או אישה או משפחה או שבט. עכשיו תראו מה הוא אומר כאן. אני אדלג פה, נגיע להמשך הפסוקים. אומר, זה המשך הפסוקים, לא יובה השם סלוח לו. אנחנו אומרים בתפילה כל יום, ברוך אתה השם, חנון ומרבה לסלוח. לא לאחד כזה. שם אין סליחה. לא יובה השם סלוח לו. כי אז יאשן אף השם וקינתו באיש ההוא, ורבצה בו כל העלה הכתובה בספר הזה. ושימו לב למילים הבאות. ומחה השם את שמו מתחת השמיים. מחיית שמו. אנחנו אומרים על מישהו ממש ממש רע, כמו עמלק, כמו רשעים גמורים, ימח שמם. כאן זה כתוב על יהודי. והקדוש ברוך הוא אומר את זה. אם יש פה מישהו שחושב שהוא מחוץ לעניין, והוא שורש פורה ראש ולענה, והוא יכול לגרום לנזק סביבתי, כי הוא פורה, אז הקדוש ברוך הוא מתחייב למחות את שמו. אז העונש הוא אינדיבידואלי? לאחד כזה. זה יכול להיות שוב, איש או אישה, או משפחה, או שבט. כל מי שלבבו נוטה מאחדות השם. ורבצה בו, לא, עוד פעם, לא יובה השם סלוח לו, כי אז יאשן אף השם וקנאתו. קנאתו, גם זה דבר שצריך לחדד אותו. על כל העבירות בתורה, על אף אחד מכל העבירות בתורה, לא כתוב שהשם מקנה. רק עבירה אחת. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, כי אל קנה השם אלוקיך. רק על זה. וכאן מדובר על עבודה זרה. עבודה זרה הכוונה, נטייה, או כמו שאמרתי, באופן כללי יותר, זה מצב שבו האדם מקבל אוטוריטה אחרת כסמכות מלבד ריבונו של עולם. זה נקרא עבודה זרה. עבודה זרה זה לא דווקא להשתחוות לפסל, אלא כל מצב שאתה אומר, יש מערכת אחרת שמחייבת אותי ולא ריבונו של עולם. זה נקרא עבודה זרה. עבודה זרה. זה דבר זר. עכשיו, כישראל אנחנו התחייבנו. נעשה ונשמע, הייתה ברית, דיברנו על הברית הזאת, הייתה ברית בסיני, הייתה ברית בערבות מואב, ועכשיו הוא מתייחס לברית הזאת. והוא אומר, אם יש פה מישהו בתוככם, בתוך עם ישראל, שחושב ששלום יהיה לו, כי זה דיבר על הכלל ולא על הפרט, אז שידע שזה מאוד מאוד חמור, לא יובה השם סלוח לו, מחה השם את שמו מתחת השמיים, והבדילו השם לרעה מכל שבטי ישראל, ככל עלות הברית הכתובה בספר התורה הזה, שזה מה שקראנו עכשיו, פרשת כי תבוא וכל כללותיה. עכשיו הוא ממשיך, תראו מה הוא אומר. זוכרים שאמרנו לא איתכם לבדכם, כתוב בפסוק, אלא עם כל הדורות הבאים. עכשיו הוא מדבר על הדורות הבאים. הוא אומר פה דבר מעניין, הקדשנו לו, אם אתם זוכרים, שיעור בפני עצמו, זה היה לפני כמה שנים, אצלכם בבית. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, עם ישראל, אבל בדורות האחרונים, הקרובים לגאולה, בסוף ההיסטוריה. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה. וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה השם בה. זאת נבואה מדהימה. הוא אומר כך, אם תעברו על עניין של עבודה זרה, אז זה כתוב בתורה בכמה מקומות, שנגלה מהארץ. עכשיו הוא מדבר פה על הדור האחרון, שיחיה בסוף הגלות, ובסוף הגלות יחזור לארץ ישראל, ויראה את ארץ ישראל כשהיא הייתה נטושה במשך מאות שנים, כמעט 2,000 שנה. מה הוא אומר? תראו, הוא מתאר פה מה יראה הדור האחרון כשהוא יבוא לבקר בארץ. זה אנחנו? כן. תראי עוד מעט, כתוב ברור, אחד לאחד. ואמר הדור האחרון, בניכם אשר יקומו מאחריכם, לא רק יהודים, גם גויים שיבואו לבקר בארץ. והנוכרי אשר יבוא מארץ רחוקה.
וראו את מכות הארץ ההיא ואת תחלואיה אשר חילה השם בה. מה עם המכות? גופרית ומלח שריפה כל ארצה לא תיזרה ולא תצמיח, ולא יעלה בה כל עשב כמהפכת סדום ועמורה, אדמה וצבועים, אשר הפך השם באפו ובחמתו. מה כתוב כאן? כתוב פה דבר מדהים. ארץ ישראל היא ארץ זבת חלב ודבש. האדמה היא אדמת עידית. אבל הקדוש ברוך הוא אמר בנבואות התוכחה כבר בויקרא, שאם אתם לא תתנהלו לפי חוקי התורה בארץ ישראל, אם בחוקותיי לא תלכו, אז כתוב שם בספר ויקרא, והשימות יני את הארץ, ושממו עליה אויביכם היושבים בה. היא תהיה שממה, למרות שמצד מהותה היא אדמת עידית. היא תהיה שממה. כאן הוא מדבר על הדור האחרון שיבוא לבקר בארץ, אחרי שהארץ הייתה נטושה ולא היו ביהודים במשך המון המון שנים, מה הם ימצאו בארץ? גופרית ומלח שריפה כל ארצה, וזה בדיוק מה שקרה. כשהגיעו המתיישבים הראשונים לארץ ישראל לפני 100-120 שנה, הם מצאו ביצות, הם מצאו אנופלס, הם מצאו את הארץ כביכול זרועה מלח. יש יישוב שנקרא בית הערבה, ליד ים המלח, שרצה להיות יישוב חקלאי, אבל אי אפשר היה לזרוע את האדמה כי הייתה מלאה במלח. היה צריך לשטוף את המלח כדי... וזה בדיוק מה שכתוב כאן. גופרית ומלח שריפה כל ארצה, לא תיזרע ולא תצמיח. נגד הטבע, כי מצד המקום לכאורה הוא מקום שאמור, אבל הקדוש ברוך הוא אמר, והשימות יני את הארץ. כמהפכת סדום ועמורה אדמות צבועים אשר הפך השם באפו ובחמתו. עכשיו תראו מה כתוב כאן. זוכרים, יש פה שני גורמים שעליהם הוא מדבר. בניכם אשר יקומו מאחריכם, שזה יהודים, אבל לא רק בניכם, גם נוכרים שיבואו לארץ ויראו את המצב שלה. ומה יאמרו הנוכרים? הגויים רואים את הדברים לפעמים יותר בקלות מאשר אנחנו. כי זה לא נעים. לא נעים להודות בזה. אבל הגויים לא אכפת להם להודות בזה. תראו מה כתוב פה בפסוק הבא. זה הפרשה שלנו, פרשת ניצבים. ואמרו כל הגויים, על מה עשה השם ככה לארץ הזאת? מחורי האף הגדול הזה. ואמרו, זאת היא המסקנה של הגויים, לא של היהודים. ואמרו על אשר עזבו את ברית השם אלוהי אבותם, אשר קראת עמם בהוציא אותם מארץ מצרים. וילכו ויעבדו אלוהים אחרים וישתחוו להם, אלוהים אשר לא ידעום ולא חלק להם. אימצו כל מיני תרבויות שלא היה להם שום קשר אליהם, הם לקחו אותם כתחליפים לקדוש ברוך הוא. ועל זה הקדוש ברוך הוא העניש אותם בגלות ואת הארץ בשממה עד למצב הזה. ויהי חרף השם בארץ ההיא, להביא עליה את כל הקללה הכתובה בספר הזה. ויתשם השם מעל אדמתם, זה הגלות של העם, הוא נטש אותנו, כלומר, סילק אותנו מהארץ, הגלה אותנו, ויתשם השם מעל אדמתם באף ובחמה ובקצב גדול, וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. האות למד של וישליכם היא אות למד גדולה, ויש בזה כנראה איזשהו עניין שאני עכשיו לא בדקתי אותו לפני השיעור, כי לא בזה אני רוצה להתמקד, אבל צריך לדעת שזה לא סתם. וישליכם, השלכה אל... כן. לא בכחול, בשחור, רק אני הדגשתי את זה, אבל זה כתוב בלמד גדולה. וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה. ואז הפסוק הבא הוא פסוק מאוד מסתורי. זה הפסוק שמסיים פה את הקטע הזה. הנסתרות להשם אלוקנו, והנגלות לנו ולבנינו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. זאת אומרת, דברי התורה מחייבים עד עולם, את כל הדורות, וזה הנגלות. עכשיו יש נסתרות. והנסתרות להשם אלוקנו, הנגלות לנו ולבננו, ונראה בהמשך בעזרת השם למה הכוונה. אבל זה כל הקטע. קראתי עכשיו ברצף את כל הפסוקים הראשונים של פרשת ניצבים. בסדר? אז על מה מדובר? אני נסכם את זה. הוא מדבר פה על העברה בברית שהוזכרה בפרשת כי תבוא. אבל כאן הוא מוסיף באופן נקודתי שמבין כל מצוות התורה, הדבר החמור ביותר זה העניין של עבודה זרה, דהיינו, ויתור על סמכות השם כמחוקק את חוקי התורה שכל עם ישראל מחויב לה. אז אם יש אדם שבלבבו נוטה לדבר הזה, אז הלב, אמנם לכאורה, זה כמוס בלב, זה לא, הוא לא אומר את זה בפירוש, אבל אם הוא חושב את זה בלב, אז שימו לב, זה שורש. שורש שנמצא באדמה, בשלב הזה הוא עוד לא מצמיח כלום, הוא סגור. זה יתברך בלבבו, זה בינתיים בלב. אבל הבעיה היא שהוא פורה, הוא יפרה, והוא ייצר מצב של מרור, של דבר רע מאוד. טוב, כתובים פה דברים גדולים, אתם תראו עוד מעט. בינתיים קראנו את הפסוקים בפשטות. עכשיו בואו נעבור לביאור של
הנקודות המרכזיות בעניין שאני רוצה להראות כאן. אז אני חוזר טיפה אחורה. ראינו את הרש"י הזה, שאת אשר ישנו פה עמנו היום, ואת אשר איננו פה עמנו היום, אומר רש"י, ואף עם הדורות העתידים להיות. זה מיותר להגיד את זה, אבל לא תמיד זה מיותר. אף פעם רש"י לא אומר סתם דברים. זה כתוב במדרש. וזה בעצם כתוב במילים. מה זה ואת אשר איננו פה? זה הדורות הבאים. הגאון מווילנה, בספר אדרת אליהו על התורה, אומר כך. הוא מסביר פה גם את, שימו לב, כתוב כאן, כי את אשר ישנו פה עמנו, לכאורה היה די בכך. מה זה עומד? עומד היום לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו. מה זה העומד? אז הגאון מווילנה מתייחס לזה, נראה? כי את אשר ישנו פה עמנו עומד היום לפני השם אלוקנו, ואת אשר איננו פה עמנו היום. ולא נאמר תיבת עומד, אצל אשר איננו פה עמנו. למה? מפני שהיו שם כל הנשמות, אבל לא נראו עומדים. אז אלה שעמנו, הם עומדים, זה נשמה בתוך גוף. אבל יש פה, אומר משה רבנו, את הנשמות, שאתם לא רואים אותם, כי הם לא בתוך גוף והם לא עומדים. ולכן כולם היו בתוך הברית הזאת. בסדר, הגאון מבין המביא את זה על פי הקבלה. אומר הספורנו, ואת אשר, על אותו פסוק, ואת אשר איננו פה, והם הדורות הבאים. ולפיכך, צריך שתודיעם שמתנת הארץ וזולתה, כלומר עצם נתינת הארץ לעם ישראל, וכל הברכות שיהיו, דהיינו, הכלכלה, הביטחון על הארץ, זה נקרא זולתה. ולפיכך צריך שתודיעם שמתנת הארץ וזולתה הייתה לכם על תנאי קיום הברית. ובאותו התנאי עצמו, ירשו מכם. זאת אומרת, אם לא תקיימו את התנאי, אז תצטרכו להיות מגורשים מן הארץ הזאת, וכל הברכות האלה לא רלוונטיות אם אתם מפרים את הברית. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לנקודה המרכזית. הפסוקים הבאים זה, פן יש בכם איש או אישה או משפחה או שבט אשר לבבו פונה היום מאם השם אלוקנו, ללכת לעבוד את אלוהי הגויים מהם, פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. למה היה צריך את הדימוי הזה? פן יש בכם מישהו, זה, כאילו כל הקטע הזה הוא, זה חזרה. פן יש בכם מישהו אישה זה כבר כתב את זה. מה זה פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה? זה כאילו חזרה על אותו דבר וכינוי שהדבר הזה הוא כמו שורש שמצמיח דבר רע. למה היה צריך את הכינוי הזה? אומר רש"י, פן יש בכם, לפיכך אני צריך להשביעכם. פן יש בכם, שמה יש בכם, מישהו שלבבו פונה מאת השם, מלקבל עליו את הברית. פן יש בכם שורש פורה ראש ולענה. שורש פורה ראש ולענה, שורש מגדל עשב מר, כגידים שהם מרים. כלומר, מפרה ומרבה רשע בקרבכם. כי זה לא בעיה של האינדיבידואל הזה. אם זה נמצא אצלו, זה כמו שורש שיצמח, והוא יפרה את הסביבה ויהרוס כל חלקה טובה. בסדר? לכן יש פה את הדימוי. זאת אומרת, רש"י מסביר את העניין של הפורה. אבל הרמב"ן מוסיף, והרמב"ן אומר פה דבר מדהים. כדאי לשים לב לזה, זה מאוד מאוד חשוב. אומר הרמב"ן, ואמר פורה ראש לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר. משורש מתוק, אם השורש הוא טוב, אז הוא יצמיח דברים טובים, נכון? אין שום דבר בענפים ובצמח שלא נמצא מראש בשורש. אם השורש הוא שורש טוב, הוא מתוק, אין מצב שהוא יצמיח משהו מר. אבל הרמב"ן אומר את זה כדרכו ככה ברמיזה, לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר. לרמוז הכוונה היא, למה היה צריך את הדימוי הזה? הדימוי של שורש פורה ראש ולענה. לרמוז, כי משורש מתוק לא יצא מר. עכשיו הוא קובע, מה זה אומר? וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא הרהר כלל בעבודה זרה, בליבו. לא הרהר, זאת אומרת, הוא לא אמר ודאי, אבל הוא אפילו לא הרהר. זה נקרא שהוא שלם לגמרי עם השם. אז קובע כאן הרמב"ן, כל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא הרהר כלל בעבודה זרה, לא יוליד מודה בה. לא ייתכן שהוא יוליד בן או ילדים שיודעו בעבודה זרה. אם יהיו לו ילדים שמודים בעבודה זרה, כלומר מתכחשים להשם, סימן שהקלקול היה בשורש. זה הסיפור, כי משורש מתוק לא יצא מר.
אם הוא שלם, גם הילדים שלו יהיו שלמים. אם הילדים שלו לא שלמים, זאת אומרת שיש פה קלקול שנמצא באופן בסיסי בשורש. נחזור על זה שוב. ואמר בורא ראש, לרמוז כי מי שורש מתוק לא יצא מר. וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא הרהר כלל, כלל, בעבודה זרה, לא יוליד מודה בה. עכשיו שואל הרמב"ן שאלה עצומה. ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב ביחזקאל פרק י"ח פסוק י'. אתה יכול להקשות על הקביעה שלי. מדברי הנביא, הנביא יחזקאל. נביא, הוא יודע מה, דברי נבואה. מה כתוב שם בדברי הנבואה בפרק י"ח פסוק י'? כתוב, מדובר שם על צדיק, הוא מביא פה רק שלוש מילים, אבל אני אתן לכם את ההקשר. הוא מדבר שם על אדם צדיק שהוליד בן פריץ. בן פריץ זה בן שפורץ גדרות והוא רשע. עכשיו הנביא אומר את זה. הנביא אומר את זה. אז הוא אומר, לכאורה אתה יכול לצטט לי את הנביא ולהגיד, מה אתה מדבר? הנביא אומר הפוך ממך. הוא אומר, מה הוא קובע? זה נכון לכאורה מבחינה לוגית. שורש מתוק לא יוציא דבר מר. תמיד התוצאה, מה שנובע מן השורש, הוא כדוגמת השורש. אם השורש הוא מתוק, אין מצב שהוא יוציא דבר מר. אז הוא אומר, ואם תשאל עליי, הרי הנביא יחזקאל בעצמו אומר שיכול להיות דבר כזה. אדם צדיק, שלם, שהוליד בן רשע. אז זה קושיה. מה הוא אומר? אל תקשה. לכאורה יש פה קושיה. אז מה זה אל תקשה? יש קושיה. תראו מה הוא אומר על הקושיה. הוא לא מסביר אותה. וזה העניין. ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב ביחזקאל והוליד בן פריץ, כי אמת הדבר. מה שאני אמרתי לך זה אמת. מה שהנביא יחזקאל אומר זה גם אמת. איך זה מסתדר? וסוד גדול לא אוכל לפרש בו. קודם כל הוא אומר, יש פה קושיה. אבל דע לך שאני בסדר. מה שאני אמרתי זה אמת לאמיתה. שמשורש מתוק לא יצא מר. ובהחלט גם מה שהנביא אומר זה נכון. עכשיו, זה סתירה. יש איזה הסבר. ההסבר הוא סוד גדול. הוא לא סתם סוד, הוא סוד גדול. ואני מנוע מלהסביר אותו. כי זה סוד. ואני לא מגלה סוד. אז הוא אומר כאילו, סמוך עליי, זה בסדר. אבל זה מטריד עדיין. עכשיו, בואו אני אחדד פה עוד נקודה, שימו לב. בלי קשר לנביא יחזקאל, לכאורה, אנחנו רואים את זה. אחרי הרבה דורות, נכון? 2000 שנה מאז חורבן הבית השני, והוא מדבר פה עד מי משה רבן, 3,300 שנה. המציאות מראה שיש אנשים צדיקים, שהילדים שלהם עזבו אותם, עזבו את דרכם, והלכו ונהיו רשעים גמורים. שלא לדבר נגיד על מלכי ישראל הרשעים, אחאב וירובעם בן נבט, אבל היו המון כאלה. ובדורות האחרונים יש לנו גם כן המון. גדולי ישראל צדיקים שאי אפשר להבין את מדרגת קדושתם. והילדים שלהם, חלק מהילדים שלהם, עזבו את הכל ונהיו רשעים גמורים ברמות של הם מארגנים כפירה בעולם, והם חיו כך ומתו כך. אז שנייה אחת, שנייה. אז איך יכול הרמב"ן להגיד דבר כזה? הכלל הזה לא נראה תופס במציאות. אז אם באמת משורש מתוק לא יצא מר, אז זה בלתי אפשרי שיהיה דבר כזה. ואנחנו רואים בעינינו שיש דבר כזה. עכשיו הרמב"ן לא שואל ממה שאנחנו רואים בעינינו. הוא שואל הרבה יותר חזק. הוא שואל, הנביא אומר את זה והנביא לא טועה. מה שאנחנו רואים בעינינו, אולי אנחנו לא רואים טוב, לא יודע. אבל אני אומר, הוא אומר, הקושיה על הקביעה שלי היא הרבה יותר מהותית. הנביא אומר את זה, והנביא אומר את זה בשם השם. אז לכן הסתירה פה היא פשוט נראית בלתי אפשרית להסבר. והוא אומר שיש הסבר, אלא שההסבר הזה הוא סוד גדול, ואני מנוע מלהסביר אותו. וזה נורא מתסכל, כי אתה רוצה להבין ואין לך דרך, נכון? עכשיו תראו מה קורה כאן, תקשיבו טוב, תשבו טוב, ערניים, אני יודע שקמתם לסליחות בבוקר וקשה להתרכז ועייפים, אבל חבל, חבל לא להקשיב לזה. לא פשוט, יש קפוצ'ינו, זה עוזר להתעורר. הרמב"ן אומר שיש פה סוד גדול, ואני רוצה להתייחס לסוד הזה, בסדר? הרמב"ן חי לפני 900 שנה. אני רוצה להסביר עיקרון יסודי מהותי מאוד.
הרמב"ן חי לפני 900 שנה. והרמב"ן נחשף, ככה נראה מאוד מפירושו, לתורת הסוד, לתורת הקבלה. והוא בהרבה מאוד פעמים בפירושו לתורה, שבדרך כלל הוא על דרך הפשט, אבל הרבה פעמים הוא אומר ועל דרך האמת, והוא אומר את הדברים תמיד במילים מאוד מצומצמות וספורות. כי זה תורת הסוד, תורת הנסתר, והוא לא מגלה סוד. אז הוא לא מגלה. במקרה הזה זה די ברור. הוא אומר, ההסבר לזה לא נמצא ברובד הפשט, ולא ברובד הדרש, ולא ברובד הרמז, אלא ברובד הסוד. וזה לא סתם סוד, אלא סוד גדול. והואיל וזה סוד גדול, אני מנוע מלפרש אותו. אבל דע לך שעל פי הסוד יש בזה הסבר סודי. אז זה מה שהוא אומר. עכשיו בואו נסביר עיקרון. אני אתן דוגמה מימינו כדי להבין את המהלך. יש סודות של אנשים בודדים. יש דברים שהם לא מגלים לאף אחד. אם הם מגלים זה לאיש סוד. כאילו רק שני אנשים יודעים. אז זה גם ברמה האישית. אבל גם ברמה הכללית, יש נגיד חברות, חברה עסקית, ביזנס. למשל, קוקה קולה. יש לה את הסוד של הקוקה קולה? מי יודע את הסוד? רק בעל החברה או האונר, וזה עובר מאב לבן, ועוד קבוצה קטנה של אנשים נאמנים, כי אם הסוד הזה יתגלה, הם יפסידו את כל הזה, כל אחד יעתיק את זה. עכשיו, אנחנו רואים שמנסים להעתיק את זה, והם עושים משהו מאוד מאוד קרוב, אבל זה עדיין לא זה. כי זה סוד. עכשיו זה סוד עסקי, כל התכלית פה היא לשמור על האינטרס של הבעלים, כי הוא הצליח לעלות על משהו והוא לא רוצה שאף אחד ידע מזה. יש סודות קצת יותר משמעותיים, כמו למשל סודות מדינה, סודות צבאיים, יש סוד צבאי. סודות צבאיים, אני מדבר על הרמה הגבוהה ביותר של הסודות הצבאיים. נגיד, כל מדינה מבחינת הצבא, יש לה צבא כדי להגן עליה מפני סכנה של מישהו יתנכל אליה, עם אחר או וכן הלאה. אז מפתחים כלי נשק, סודיים. אז למשל, בזמן שהיה מעבר בין הנשק הקונבנציונלי לנשק הגרעיני, אז הגרעין זה היה סוד. איך מפתחים אותו ואיך מייצרים איתו פצצות. ועכשיו יש דברים הרבה יותר משוכללים מהגרעין. כלומר, אותה פצצה של הירושימה השתכללה לצערנו והגיעה לרמות של הרס שיכולה להרוס, לא יודע מה, את כל מערכת השמש, לא רק את כדור הארץ. ויש עוד דברים, יש סודות של מדינות. עכשיו, הסודות האלה הם קריטיים, מסיבה שעכשיו זה סוד ואנחנו לא רוצים שזה יתפרסם. אבל יש דבר כזה. שסודות שהיו סודות למשך זמן מסוים, הצנזורה מתירה לפרסם אותם כי כבר עכשיו אין סיבה להסתיר אותם. נגיד מוציאים מסמכים וכל מיני דברים ממלחמת העולם הראשונה. כי אז זה היה סוד, נגיד אם זה היה מתפרסם היו סוכנים של ארצות הברית יכולים להיות בסכנת חיים. אבל הואיל וכבר עבר הרבה זמן, זה כבר לא מסכן את הסוכנים או אני לא יודע מה, את הדברים הרגישים האלה. אין סיבה להשאיר את זה סודי. ואז פותחים את זה. כלומר, יש דבר כזה שסוד הוא סוד לפרק זמן מסוים, ולאחר מכן הוא מפסיק להיות סוד. זה משל, שהוא לא לגמרי מדויק, אבל אני רק רוצה לומר שיש מצב של בעצם סודות שלזמנם הם סודות, ולאחר מכן הם לא סוד, או פחות סוד. עכשיו צריך לדעת, יש דבר שנקרא סוד השם. פסוק בתהילים. מי יודע את הסוד של השם? סוד השם ליראיו. כדי לדעת את הסודות של הקדוש ברוך הוא בעולם שהוא ברא, בנבראים ובבריאה שהוא ברא, צריך להיות מאנשי סודו. אנשי סודו הם יראיו. מי שנמצא במדרגה של מה שנקרא יראת השם, ברמה המאוד גבוהה, הוא יודע את הסודות. עכשיו, אדם כזה יודע שלא כולם נמצאים במדרגה שלו. ולכן הוא לא יכול לגלות את הסוד למי שלא qualified, למי שלא ראוי לקבלת הסוד. אז זה מה שהרמב"ן כאן אומר. יש פה סוד, הסוד הזה מבאר את הסתירה הזאת שאני הצגתי כאן, אבל אני לא יכול לגלות לכם את זה.
חלפו 450 שנה בערך, מאז שהרמב"ן כתב את הדברים האלה, עד לתקופת המקובלים בצפת. והארי הקדוש נתן בדברים שהורשו לו לגלות פענוח של הרבה מאוד דברים בתורת הסוד. כל הזוהר וכל עומק ענייני סודות התורה קיבל תפנית גבוהה מאוד, גדולה מאוד, משמעותית מאוד, בתקופת הארי הקדוש. כיוון שהארי גילה או נתן, פרסם כללים, למשל את כל הנושא של עשר הספירות. למשל, כמשל, זה לא רק הדבר היחיד. שדרכו מתבארים כל הקטעים הסתומים בזוהר. שעד ימיו, אף אחד, גם אם מישהו קרא את זה, הוא לא הבין כלום. אחרי קבלת הארי, אז, ולארי הותר. עוד פעם, לפני זה אסור, פשוט אסור, זה היה מחויב שהדברים יהיו בגדר סוד. וגם אחרי שהארי גילה את זה, הוא גילה מעט מאוד והשאיר הרבה מאוד דברים מעורפלים וסתומים, אבל היה פה גילוי מסוים. זאת אומרת, זה לא שהסוד הותר לגמרי, אבל יש יותר גמישות ביכולת של אנשים להתחבר לזה. זה קרה בדורו של הארי. תלמידי הארי, ובדורות קצת יותר מאוחרים, אותו תהליך של הגמישות בכללים הקשוחים והנוקשים של גילוי הסוד, הלכו במהלך הדורות ונהיו רפואיים יותר. ויש לזה אגב סיבה מאוד עמוקה. ככל שהגלות מתמשכת והחושך מתעבה, הדרך לשרוד זה באמצעות גילוי יותר גדול של האור. זה לא גילוי סופי, כי עוד לא נגמרה הגלות. באחרית הימים יהיה אור גדול והכל יתברר. אבל בשלב הזה, ככל שהגלות ממשיכה והיא מתעצמת ומתעבה, אז יש אפשרויות לגלות יותר. אוקיי, אז זה מה שהרמב"ן כתב לפני 900-950 שנה, ואז אסור היה לגלות את הסוד הזה לחלוטין. חלפו 400 שנה, 450 שנה, והאמת היא שלא, עוד לפני. חלפו 100-200 שנה, ואז היה יהודי מקובל בשם רבי מנחם רקנטי. רבי מנחם רקנטי, הוא מצטט את הרמב"ן הזה, על הפסוק הזה, והוא אומר, קראתי את מה שאמר הרמב"ן, קראתי את השאלה ואת התשובה, ושמעתי את מה שהוא אומר שיש פה סוד ואני לא יכול לפרש. והוא אומר, בואו תראו את לשונו, ואני שמרתי ולא אבין. את הרקנטי מצטט השח, שהיה מתלמידי הארי, הרבה זמן אחר כך. אז השח, הספתי כהן, מצטט עכשיו את הרקנטי, בואו נראה. וכתב הרב רקנטי, זיכרונו לברכה, פירש הרב הגדול, הכוונה היה רמב"ן, כי משורש מתוק לא יצא מר, ראינו את זה בלשון הרמב"ן, נכון? וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד ולא עירר בעבודה זרה, לא יוליד בן מודה בה. זה ציטוט עדיין מדברי הרמב"ן. והוא ממשיך לצטט מהרמב"ן. ואל תקשה עליי מזה הכתוב ביחזקאל פרק י"ח פסוק י' על אדם צדיק שהוליד בן פריץ. כי אמת הדבר וסוד גדול ולא אוכל לפרש. עד כאן מצטט השח, הספתי כהן, את הרקנטי שמצטט את הרמב"ן. עד כאן דבריו זיכרונו לברכה. אומר הרקנטי על זה, ואני שמעתי ולא אבין. כלומר, יש פה שאלה, ואין שום קצה חוט להבין את זה, ולכן אני לא מבין. כך הרב מנחם רקנטי. ועכשיו, השח, תקופה הרבה יותר מאוחרת, אחרי הארי, הוא מתלמידי הארי הקדוש, והוא למד את תורת הארי, שגילה סוד גדול, את הסוד של הרמב"ן. והוא אומר, באמצעות זה אני אסביר לך מה הכיוון בדבריו של הרמב"ן. בסדר? עכשיו תראו מה הוא אומר. ואולי, הוא אומר את זה בכוונה בלשון כאילו מסתייגת, אבל זה ההסבר. ואולי, כי כוונת הרב זיכרונו לברכה, כלומר כוונתו של הרמב"ן, היא כי אין נקרא בניו של האדם אלא החדשים. והצדיק
לא הוליד בן חדש, רק אם יהיה צדיק כמוהו. אתם לא תבינו כלום. אתם לא תבינו שום דבר, אבל אני אסביר את זה. זה כתוב כאן במילים. אז הוא אומר ככה, כשכתוב שבאדם צדיק לעולם לא יוליד ילד רשע, אז כל זה אין נקרא בניו אלא החדשים, והצדיק אכן לא הוליד בן חדש, רק אם יהיה צדיק כמותו. ואם תמצא שהבן של הצדיק הוא פריץ ושופך דם, אכן הוא בן הפריץ שזה הצדיק הולידו. ולא יהיה זה הצדיק אביו הראשון. מה זה? מה הוא אומר כאן? אני אגיד לכם מה הוא אומר. מה שהוא אומר פה זה ככה. הארי גילה, האמת זה כתוב בזוהר, זה כתוב בזוהר באופן מאוד סתום. הארי גילה את הדבר שנקרא סוד הגלגול. זה מופיע בזוהר, בהרבה מקומות. רק בלי הארי אי אפשר היה להבין לגמרי את זה. עכשיו יש דבר שנקרא גלגול נשמה. אני אתן רקע כדי שנוכל להבין טיפה על מה מדובר. כתוב בגמרא במסכת קידושין, שלושה שותפים באדם. אביו ואימו והקדוש ברוך הוא. אביו ואימו, במקור, איך אדם נברא, אפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. אז עכשיו, מאז אדם וחווה, אנשים לא נבראים עוד פעם אפר מן האדמה. אלא אחרי שהקדוש ברוך הוא הפריד את גופה של חווה מגופו של אדם, ויצר ביניהם את האפשרות להתרבות, מכאן ואילך, מה שהיה חומר הגלם, דיינו, אפר מן האדמה, יעבור וייצור את הוולד, את העובר, באמצעות ה-DNA שנמצא בזרע ובביצית. בסדר? זה כאילו, האב והאם הם התחליף למה שבמקור היה אפר מן האדמה. במקור הכוונה אצל אדם הראשון. אדם, ואם תרצו, גם חווה. כי לא לאדם ולא לחווה היו אב והאם. הם הורי האנושות. אז אלה שניים משלושת השותפים בכל אדם ואדם שנמצא בעולם, מאז אדם וחווה עד אחרית הימים. אבל יש שלושה שותפים, אבי ואמו והקדוש ברוך הוא. אז האב והאם, מהם אנחנו מקבלים את הגוף שלנו, לא את הנשמה. את הנשמה אנחנו מקבלים מריבונו של עולם. הוא השותף השלישי. עכשיו יש מצב אפשרי שבו נשמה שיורדת לעולם, הקדוש ברוך הוא שם את הנשמה בתוך הגוף של העובר, היא תהיה איתו עם הגוף הזה במשך 70 שנה, 80 שנה עד 120, ואחרי זה היא תיפרד מן הגוף, והיא תעלה לבית דין של מעלה, הרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה, ואחת מן האפשרויות זה מצב שבו בית דין של מעלה יחליט שהנשמה הזאת צריכה לחזור לתקופת חיים נוספת בעולם הזה, בגוף אחר לגמרי. זה נקרא גלגול נשמה. זאת אומרת שנשמה נמצאת בגוף כאשר היא כבר הייתה פעם בגוף אחר, ועכשיו היא נמצאת בגוף חדש. אוקיי, עכשיו אחרי שיש את האופציה הזאת, בואו ננסה להבין. כשאני אומר שאיש ואישה הם הוריהם של הילד הזה, ילד, ילדה, לא משנה, כן? אז צריך להבין, האם הנשמה היא נשמה חדשה? שלא הייתה אף פעם בעולם קודם לכן, אז אפשר להגיד שהאבא הוא האבא של הילד הזה לגמרי, כי הוא לא היה אף פעם בעולם. וגם האמא היא האמא שלו כאשר הוא לא היה לגמרי בעולם. אבל אם הנשמה כבר הייתה בעולם, אז הנשמה הזאת עכשיו, בתקופת החיים הזאת, זה האבא והאמא שלה. אבל בתקופת חיים קודמת היה לו אבא אחר ואמא אחרת, נכון? עכשיו מסביר פה השח את הסוד של הרמב"ן, שככה. כשהרמב"ן אומר שמשורש מתוק לא יצא מר, הוא מתכוון רק לנשמה חדשה שלא הייתה בעולם קודם. אבל אם מדובר באב ואם לילד שהנשמה שלו כבר הייתה בעולם, אז האבא הזה הוא לא האבא היחיד שלו, שהרי היה לו אבא קודם בתקופת חיים קודמת. וזה מה שמסביר את זה. בואו, אחרי ההסבר הזה בואו נראה את דבריו של השח. כוונת הרב זיכרונו לברכה היא, כי אין נקרא בניו, כשהוא אומר, אדם צדיק לעולם לא יוליד בן רשע, כי אין נקרא בניו אלא החדשים, כלומר כשהנשמה היא נשמה חדשה שלא הייתה קודם בעולם בגוף אחר. והצדיק לא יוליד בן חדש, רק אם יהיה צדיק כמוהו.
במקרה כזה, אם האבא והאמא הם צדיקים, הילדים שלהם יהיו צדיקים. אבל זה לא יכול להיות שיש לו... זה מאוד מבלבל. רגע, חכי, אני נגמור את ההסבר עד הסוף, אז נראה. יכול שזה עדיין לא מובן. עכשיו, אם האבא והאמא הם צדיקים, והנשמה הזאת של העובר שלהם לא הייתה אף פעם בעולם, על זה חל הכלל, שמשורש מתוק לא יצא מר. ואם תמצא שההורים הם צדיקים, והבן או הילד הוא רשע, ואם תמצא שהוא פריץ ושופך דם, הוא אכן בן הפריץ שזה הצדיק, הוא אכן בן הפריץ שזה הצדיק או לידו, אכן הוא האבא הביולוגי שלו, זה האבא והאמא הביולוגיים שלו, ולא, אבל לא היה זה הצדיק אביו הראשון שהיה לו אב אחר בתקופת חיים קודמת. והראיה שלא נקרא זרע רק הצדיק, שנאמר, לאברהם אבינו זה נאמר, כי ביצחק יקרא לך זרע. עכשיו, היה לאברהם גם בן רשע, ישמעאל. עכשיו, איך ישמעאל הוא הבן של אברהם והוא רשע? משורש מתוק לא יצא מר, אלא מה? שיצחק הוא הבן החדש, שהנשמה שלו לא הייתה קודם בעולם, אבל ישמעאל לא. ישמעאל הוא גלגול. והיה לו אבא לפני אברהם, בתקופת חיים קודמת. ולכן כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, אל תדאג על ישמעאל, תשלח אותו, כמו שאמרה לך שרה. עכשיו אתה חושש, זה הבן שלך, ביצחק יקרא לך זרע. כשאמרתי לך, הבטחתי לך ולזרעך, התכוונתי ליצחק, ביצחק. אבל זה יותר מזה. אומרת הגמרא, כתוב ביצחק, עם בית. מה הבית בא לומר? שנאמר כי ביצחק יקרא לך זרע, ואמרו חז"ל בגמרא במסכת נדרים בדף ל"א, ביצחק ולא בישמעאל. ביצחק ולא כל יצחק. שהרי ליצחק היו שני ילדים, יעקב ועשיו, ועשיו היה רשע ויעקב היה צדיק. אז ביצחק רק בנו החדש, כלומר שנשמתו לא הייתה קודם בעולם. דהיינו יעקב, הוא הזרע של יצחק והוא הזרע של אברהם. אבל האחרים יכולים להיות רשעים, והסיבה שהם יהיו רשעים בין היתר זה שיש להם background. יש להם היסטוריה, יש להם רקע קודם שהוא רקע לא טוב. וזה משפיע עליהם בתקופת החיים הזאת. רק ביעקב ולא בעשיו. עד כאן זה סיוע לדברינו, וזה הדברים שהשח מסביר בגילוי סודו של הרמב"ן, ועכשיו הכל מתבהר. עכשיו אין סתירה. כי כשכתוב ביחזקאל שיש צדיק שהוליד בן פריץ, בן רשע, הכוונה היא שהוא לא אביו הראשון. דיינו שזה גלגול נשמה, והיה לו אב קודם בתקופת חיים קודמת. אבל מה שהרמב"ן אומר, וזה מה שהוא אמר, אל תקשה עליי, כי מה שאני אומר לך אמת הדבר. אני לא יכול לפרש. אז מה שהרמב"ן לא פירש, השח פירש. עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו הרבה יותר מהותי, שקשור כבר לדור שלנו, לדורות של נגיד מאות השנים האחרונות. יש ספר של רבי יואל, נקרא דברי יואל, פרשת וישלח, הוא ספר על פי הקבלה, באור. והוא מתייחס באופן פרטני, זה ספר שנכתב במאה השנה האחרונות. תראו מה הוא אומר כאן. הוא מתייחס לרקנתי ולשח, שהראינו קודם לכן. והרקנתי והשח על התורה גילו סודו של הרמב"ן. הם גילו את הסוד של הרמב"ן, שהוא סוד הגלגול. רוצה לומר שבגלגולים הקודמים שורש נשמותיהם ואבותיהם מערב רב. הרי עוד פעם, משה רבנו מדבר עכשיו בסוף ה-40 שנה לאנשים שהולכים אוטוטו להיכנס לארץ. עכשיו, כשבני ישראל יצאו ממצרים, לא יצאו רק יהודים. כתוב וגם ערב רב עלה איתם. והערב רב האלה עשו את העגל, והם היו אלה שעשו את כל הניסיונות ואת כל הצרות במדבר, והם הסיתו את העם לסור מאחרי השם. עכשיו, משה רבנו מדבר אליהם והוא אומר, כל האנשים שנמצאים כאן הם בתוך הברית. אם יש בכם שורש פורה ראש ולענה, מהו השורש? השורש זה הנשמה הזאת, שהיא מגיעה מבקראונד של מישהו שהוא לא לגמרי מקבל את השם כסמכות. והוא הצרה. והוא אומר כאן שכל האנשים הרשעים, תקשיבו טוב, זה דברים נוקבים ביותר. כל האנשים בהיסטוריה, מאז משה רבנו, מאז יציאת מצרים, עד אחרית הימים, אם תמצא
אנשים צדיקים שיש להם ילדים רשעים שחיו את חייהם ברשע ומתו כרשעים, לא עשו תשובה בסוף ימיהם. דע לך שהם לא מזרע ישראל, הם מזרע הערב רב. ולכן, ודבר כזה יכול לקרות אצל האנשים הכי צדיקים, זה קרה לאברהם, זה קרה ליצחק, שהיו צדיקי עולם, כן? אבל ליצחק נולד עשיו. ולישמעאל, זה היה עוד לפני יציאת מצרים, אבל גם שם היה כבר קלקול שמתחיל מהנחש הקדמוני, מקין, דברים מסובכים שנמצאים בתורת הקבלה. זאת אומרת, ישמעאל ועשיו שייכים לקלקולים שקדמו קודם לכן. בכל מקרה, בואו נראה עכשיו ברצף את דבריו של רבנו יואל. והרי קנאתי והשחל התורה גילו סודו שהוא סוד הגלגול. רוצה לומר שבגלגולים קודמים שורש נשמותיהם ואבותיהם מערב רב. ומשם נמשך בחינת נפש רעה אליו להיות מודה בעבודה זרה חס ושלום. ועל דרך זה התבאר גם כן דברי הרמב״ם זיכרונו לברכה באיגרת תימן. עכשיו הוא מזכיר פה משהו שאני בדרך כלל מתחיל איתו את השיעור הזה, אבל עכשיו רצינו לדבר על פרשת ניצבים, לא הבאתי את הרמב״ם באיגרת תימן. אבל יש שיעור שלהם שדיברתי עליו, אם תרצו אני יכול להפנות אתכם לכותרת של השיעור, זה נקרא הניסיונות, חבלי משיח, הניסיונות שלפני הגאולה באחרית הימים. אז שם הדברים מפורטים מאוד, כל הקטע מאיגרת תימן. כאן רק נזכיר, הוא מזכיר אותו, אז אני רק אומר לכם בגדול מה אומר הרמב״ם באיגרת תימן. ועל דרך זה התבהר גם כן דברי הרמב״ם זיכרונו לברכה באיגרת תימן, שכל מי שנטע מדרך הדת הנתונה במעמד הר סיני, שאינו מזרע האנשים ההם. כלומר, היהודים שיצאו ממצרים וקיבלו עליהם בלב שלם את מלכות השם. אף על פי שלפי הראות הוא מזרע האנשים כשרים ומיוחסים, כן? אבל שורש נשמותיהם מערב רב, וזה השורש פורה ראש ולענה שעליו מדבר משה רבנו שמה. ואלו הם אבותיו בגלגול הקודם, והם הערב רב המעורבים בישראל שהזכירו בזוהר הקדוש, ומבואר בזוהר הקדוש בכמה מקומות שהגלות היותר קשה באחרית הימים היא גלות ישראל בערב רב. וזה מסביר את כל מה שקורה מאז תקופת ההשכלה, השכלה עד היום. יהודים צדיקים שנולדו להם ילדים רשעים שהקימו תיאוריות ותורות של כפירה, והם פורי ראש ולענה כי הם השפיעו על כל הסביבה וגרמו להרבה מאוד יהודים לעזוב ולחשוב שהדבר הוא לא אמיתי ושאין אלוקים ושהתורה לא אמת וכן הלאה וכן הלאה. זה השורש פורי ראש ולענה שמשה רבנו מדבר עליו. ושימו לב, זוכרים מה שכתוב שם? לא יובה השם סלוח לו, מחה השם את שמו מתחת השמיים, וזה מה שהולך לקרוא בסופו של דבר. זה קשור לתהליך הרבה יותר גדול שנקרא בשם ברור. בקבלה, ברור ניצוצות הקדושה מתוך קליפות הטומאה, כשיש הפרשה של קליפות הטומאה, והאנשים שיזכו בסופו של דבר לגאולה האמיתית, יהיו רק הזהב הטהור. לא אלה שפרשו. בלי ערב רב. הערב רב יבוטל, יסולק. טוב, זה מה שכתוב בפרשה שלנו, ועל זה מדבר משה רבנו ממש שמה בהתחלה, ובגלל זה באה כל העלה של פרשת ניצבים. באופן פרטני, למי שיסור ויסיר אחרים מאחרי השם. טוב, בואו נסיים את השיעור הזה עם עוד כמה דברים. אוקיי, עכשיו נדבר על הדור האחרון, שיבואו לארץ ישראל באחרית הימים. כמו שאנחנו חווים, נכון? במאה השנה האחרונות יהודים חוזרים חזרה לארץ ישראל, פוגשים את ארץ ישראל בדיוק כמו שמתואר פה, שומימה, צהובה, מגפות, ביצות וכן הלאה. והגויים לפני היהודים יבינו שמדובר פה בעונש, במימוש העונש שנאמר כבר בתנ״ך, שאם עם ישראל לא ישמור את התורה ואת המצוות, הקדוש ברוך הוא יביא עליהם את כל הדבר הזה, בגלל שהם עזבו את ברית השם אלוהי אבותם אשר קראת עמם בהוציא אותם מארץ מצרים, וילכו ויעבדו אלוהים אחרים. כמו שאמרנו, אלוהים אל זה כוח, כוחות אחרים, זה לא חייב להיות פסל שמשתחווים לו, זה כל דבר שהוא אידיאולוגיה שונה מהשם ותורתו. זה נקרא עבודה זרה. עזבו את השם. ויהי חרף השם בארץ ההיא להביא עליה את כל הכללה הכתובה בספר הזה, ואת שם השם על אדמתם וכן הלאה, וישליכם אל ארץ אחרת כיום הזה, שזה הגלות בכללה. וכאן כתוב הפסוק המסתורי הזה, הנסתרות להשם אלוהינו. מה זה? מה עם הנסתרות? הנגלות לנו לבננו עד עולם לעשות את כל דברי התורה הזאת. כלומר, כאן כתוב בפירוש שדברי התורה הזאת הם עד עולם,
הם לא נתונים לשינוי ולרפורמות כאלו או אחרות, עד עולם, אבל יש פה את הנסתרות להשם. בואו תראו מה רש"י אומר על זה. הנסתרות להשם אלוקינו. הרי זה ברית שמשה רבנו קוראת עכשיו עם עם ישראל. עכשיו, עם ישראל לכאורה מעלה טענה פה. איך אנחנו יכולים לדעת מה נמצא בליבו של אחד מהאנשים שנמצאים פה איתנו? אנחנו יודעים את הסתרים? ואם תאמרו, מה בידינו לעשות? אתה מעניש את הרבים על הרהורי היחיד, שנאמר פן יש בכם איש או אישה וכו', ואחר כך וראו את מכות הארץ ההיא, כל הגלות וכל הצרות, בגלל הרהורים של אנשים ספציפיים מסוימים, איך אנחנו יודעים? והלא אין אדם יודע במתמוניו של חברו. אומר, אז ההסבר לזה, אין אני מעניש אתכם על הנסתרות, שהם להשם אלוקינו, והוא ייפרע מאותו יחיד, כמו שהוא אמר, הוא כבר יסגור איתו חשבון, הקדוש ברוך הוא. מה האחריות שלכם? כי הרי הוא קורא פה עכשיו את הברית עם כולכם. אתם ניצבים היום כולכם. איפה האחריות שלכם? אז אתם צודקים. אין לכם אחריות על מחשבות מעוותות של אדם ספציפי. זה הקדוש ברוך הוא יסגור איתו עניין. הנסתרות להשם אלוקינו. הנגלות, זאת האחריות שלכם. אין אני מעניש אתכם על הנסתרות שהם להשם אלוקינו. והוא ייפרע מאותו יחיד. אבל הנגלות... לנו ולבננו לבאר הרע מקרבנו, ואם לא נעשה בהם דין, יענישו את הרבים. זאת אומרת, אם הדברים הם בלבבו של אחד מעוות, אז הם בלבבו, אנחנו לא יכולים לדעת מה בלבבו. אבל אם הוא מוציא אותם לגילוי ומתחיל להשפיע ולהשחית, זאת האחריות של הציבור. וכשהציבור לא יעשה כלום, הציבור כולו יענש. וזה קרה בחורבן בית ראשון, חורבן בית שני. היה מצב של כפירה, ולא עשו שום דבר למגר את זה, או לא עשו מה שהיה ביכולתם לעשות כדי למגר את זה, ולכן באה הענישה הקולקטיבית, כי פה זה כבר הנגלות. אם זה נסתרות, אז להשם אלוקינו, אבל הנגלות, לנו ולבננו. אני אסיים בדבריו של הרב דסלר, הוא אומר פה דברים פרקטיים מדהימים, הדברים האלה נכתבו לפני 50 שנה, כמעט 60 שנה, ותראו כמה הם כל יום שעובר עושה אותם לעוד יותר רלוונטיים. כאשר מביא, זה המקור של זה, זה מכתב מאליהו חלק ג' עמוד 205. כאשר מביא הקדוש ברוך הוא את העולם למצב שיסודות חיי העולם הזה יתמוטטו, השלווה תתערער, חיי הפרט יהפכו לחיי דאגה, פחד ואיסורים, וכל העולם כולו יעמוד תחת אימת הרס וחורבן. הוא כתב את הדברים האלה לפני 50-60 שנה, כלומר אחרי מלחמת העולם הראשונה והשנייה, וכל יום שעובר מקדם אותנו למצב הזה. בדיוק, זה תיאור מדויק. יסודות חיי העולם מתמוטטים, השלווה מתערערת, חיי הפרד נהפכים לחיי דאגה, פחד ואיסורים. כל העולם כולו נמצא תחת אימת הרס וחורבן. כמות ההרס הפוטנציאלית שקיימת בידי אומות בעולם, על ידי הפצת מגפות, על ידי נשק אטומי ונשק מימן, וכל... הכמות של ההרס היא מדהימה. והיא רק משוגע אחד יכול לשחרר את זה, וזה פחד נורא. זה מי שבאמת מבין או לא חי בדמיונות. המצב הוא מצב של אימה. מה אז יקרה? אז יתגלה לעיני כל שהתרברבותו של האדם וגאוותו על התקדמותו בכיבוש הבריאה כביכול, מביאים רק לאבדון. זה בדיוק מה שקורה. כלומר, נכון, התקדמנו, אנחנו מבינים היום יותר את הטבע, מה אנחנו עשינו עם ההבנות שלנו? בנינו כוח הרס. בנינו כוח הרס שיכול להשמיד את הכל ברגע. אז התגלה לעיני הכל שהתרברבותו של האדם וגאוותו על התקדמותו בכיבוש הבריאה כביכול מביאים רק לאבדון. כשיתייאש האדם מלהשיג רצונותיו ותאוותיו והכל יעמוד בסכנה, אז יתגלה אורו של משיח ותראה ירידתיו וחורבנה של מלכות אדום. לעיני כל. כי רק על ידי השגת ביטול ואפסות העולם הזה, מסוגלים בני אדם להתרומם ולראות במבט רוחני, ואז תתבטל מלכות אדום, ואז יתגלה אורו של משיח. מלכות אדום זה מה שנקרא the Western Society, התרבות העולם המערבי. כל גאוותה זה על המדע ועל השגים של המדע, אבל לאן הביא אותנו המדע? נכון, להרבה דברים שלכאורה יותר נוח לעבוד. מצד שני, כוח ההרס. גם הטכני הפיזי וגם הרוחני. תראו, אנשים היום מעוותים לחלוטין, בגלל הקדמה. ככל שאתה יותר מתקדם ויותר פרופסור ויותר משכיל, אתה יותר מטומטם. לא יודעים מי גבר, מי אישה, כלום לא יודעים. פתאום שום דבר לא מובן.
אז זה מוביל בסך הכל להרס של מרקם החברה, זה סכנה של השמדה אמיתית, של המציאות עצמה. זה בדיוק מה שקורה. ורק כשאדם יבין שכל ההתרברבות שלו, ביכולות שלו, כשהן לא מחוברות לתכלית הרוחנית, מביאים הרס וחורבן, אז יהיה שדה או פוטנציאל או יכולת להקשיב לאמת. עלינו לברר, עכשיו הוא אומר, יש לנו חובה לברר את המציאות שבה אנחנו נמצאים. עלינו לברר את עניין הגלות בה אנו נמצאים. לפי כל הסימנים שמסרו לנו חז"ל, הברייתא המפורסמת במסכת סוטה, מה יקרה בעקבתא דמשיחא, דורנו הוא דור של עקבות משיח. עקבות משיחא. אנו עומדים איפה לפני ביאת גואל צדק. והפסד גדול הוא אם לא נלמד להבין את דרכי הנהגת שמיים שבידינו, שבימינו, ואם לא נדע להעריך נכונה את חובת השעה המוטלת עלינו. הננו רואים שיהודים רבים מתכנסים בארץ ישראל. בטל כאן שיעבוד העמים לכאורה, נכון? אנחנו כבר לא בארצות העמים, אנחנו בארצנו שלנו. והארץ נותנת את פירותיה מצד אחד. אז זה החלק האופטימי, הטוב, נכון? אך מאידך גיסא, אנו רואים שמתקיים חוצפה יסגה. מהי החוצפה הכי גדולה שיש? שיהודים באים לארץ ישראל ואומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מצפצפים עליך, מצפצפים על התורה שלך, אנחנו נעשה מה שאנחנו רוצים וזה לא מה שאתה רוצה. זה חוצפה. אך מאידך גיסא, אנו רואים שמתקיים חוצפה יסגה. פורקי עול מלכות שמיים מושלים בכיפה ומתגאים על כיבוש ארץ ישראל ויישובה בכוחי ובעוצם ידי. זוכרים את האמירות אז במצעדים של צה"ל? כל הכבוד לצה"ל. כל הכבוד. שום דבר לא למלך הכבוד. הכל לצה"ל. הכל כוחי ועוצם ידי. איך יש להבין את כל זה? מצד אחד יישוב ארץ ישראל זה כאילו נראה גאולה. מצד שני כל הגלות באה בגלל שמרדו בהשם. אז עכשיו באים לארץ, בונים את הארץ במרידה בהשם, וזה הגאולה. איך זה מסתדר? מצד אחד יישוב ארץ ישראל ושלטון יהודי בא, אבל בלי שלטון תורה. ומהו עניין חוץ פייסגה בסוף הגלות? עכשיו הוא מסביר. מאז חורבן הבית, הבית השני, גדל והלך כוח הגאווה של המלכות הרביעית, מלכות אדום, רומא, הוותיקן, הנצרות, התרבות המערבית, כל אלה גלגולים של אותו דבר. מאז חורבן הבית גדל והלך כוח הגאווה של המלכות הרביעית. בגלות זו, ההסתר והחושך שבאו בעתיו של חטא אדם הראשון, הולכים וגדלים. ההשקפות החומרניות מתגברות ומאפילות על הרוחניות. מדי דור בדור מתפתח המדע, מתרבות האפשרויות לניצול עולם הזה לתועלת האדם. וכתוצאה מכך, מתרבה גאוות האדם, כאילו הכל בידו ניתן ולא יבצר ממנו כל דבר. זאת אומרת, המדע יפתור את הכל, המחקר יפתור את כל הבעיות לכל המחלות, יעריכו את תוחלת חיי האדם, נכון? זה בעצם השאיפה או המגמה, והכל בידי האדם. אלוקים לא בתמונה. השקפות אפיקורסיות על עליונות כוח האדם הולכות ומציפות את כל העולם כולו, עד כדי יציאה ברש גלי, באופן גלוי, במלחמה כנגד האמונה והמאמינים בהשם ובתורתו. זהו עיקר תוכן הגלות של המלכות הרביעית. ולכן עלינו לדעת שזהו הניסיון שבו צריכים לעמוד בגלות הזאת. סוף הגלות, סוף גלות זו, היא התקופה הקרויה בפי חז"ל עקבות דמשיחא, שבה חוץ פייסגה. אז גלות השכינה היא תחת יד חצופי ישראל, הם נשמות הערב רב. תיקונים, זה כתוב בתיקונים בזוהר, מזוהר חדש נתפס בסוף תיקוני הזוהר עם פירוש הגר"א. ערב רב שבישראל הם עמלקים, כמו שכתב הזוהר. הוא מובא שם שבערב רב ישנם כוחות של חמש אומות, חמש כוחות נגטיביים. ראשי תיבות נגע רע. העין האחרונה זה עמלקים. והעיקר שבהם הוא עמלק, עין, האות האחרונה. השלטון על העם הקדוש נמסר בידי ערב רב, כמובן בגרא, שם. הערב רב שהם רישא דעם הקדישא בגלות הבטרה. בגלות האחרונה ראשי העם לא יהיו כמו שהיה לאורך כל הדורות. הרבנים, הקהילות היו מנוהלות על ידי גדולי ישראל. לא, בתקופה האחרונה זה יתהפך. הערב רב ייקח את השלטון והוא ישלוט על העם. זה בדיוק מה שקורה. שנאמר, היו צריה לראש, כמו שכתוב ברעי המהם, זה כתוב בזוהר.
בכוח גאוותם ושלטונם מנסים הם להשפיע בהשקפות טמאות, אפיקורסיות של כוחי ועוצם ידי, ועומדים בחציפות ובעזות כנגד האמונה, התורה ועבודת השם. זהו הניסיון שלתוכו הוטל עם ישראל בעקבות משיחה. אנחנו רואים את זה שוב מיום ליום. אתה רואה איך בית המשפט העליון ואיך כל השמאל הקיצוני המטורף מכריח בכוח את השטויות של העולם המערבי, כל הכפירה כולה. וזה הדבר, פשוט מכריחים. אתה מדבר נגד זה, מיד חוסמים אותך, פותחים נגדך תיקים, אתה פלילי, אתה קרימינלי. זה פשוט דיקטטורה של השמאל הקיצוני, ממש לכפירה. הוא מתאר פה בדיוק את הכל. זהו הניסיון של תוכו הוטל עם ישראל בעקבות משיחה. השם יתברך משיב יהודים רבים לארץ ישראל ושולטים בה. ופורקי עול התורה מתגאים כאילו הם עשו ופעלו כל זאת בגבורתם. וככל שתגדל גאוותם, תגבר חוצפתם ויגבר רצונם להשליט אפיקורסות חס ושלום. זהו הניסיון האחרון של גלות השכינה, הניסיון הקשה ביותר. אם נכיר את הניסיון הזה בכל היקפו, נדע את התפקיד שהטילו משמיים על תקופתנו. להתחזק כנגד הדעות החומריות הכוזבות. ולהכיר כי טעות גמורה היא בידי אלה הטוענים כאילו שאנחנו עשינו את שלנו, באנו לארץ ישראל, לחמנו עליה והיינו שולטים בה, והשם יתברך כבר יעשה את שלו. ובמשך הזמן ירבו האמונה ויראת שמיים. הייתה קבוצה, אני לא אזכיר אותה בשמה, שככה חשבו. של יהודים דתיים, כן? הם אמרו, תשמעו, אנחנו עשינו את שלנו, השם כבר יעזור שתתרבה האמונה. זה לא נכון. מאז קום המדינה האמונה לא מתרבה, רק הולכת ונחלשת. יש בעלי תשובה, אבל זה לא בגלל המדינה, זה למרות המדינה. המדינה עצמה הייתה רוצה שכולם יתפקרו. המדינה, מוסדות המדינה. ואולם, עלינו להכיר, אומר הרב דסלר, עלינו להכיר כי הם מחליפים את מה שבידי השם ואינו בתחום בחירתנו. כי הרי השם איש מלחמה וידיו פעלו כל זאת במה שמוטל עלינו לעשות ואינו בידי שמיים. כי הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. ולכן יש לנו תפקיד פה, אנחנו חייבים למחות ולחנך את ילדינו ולחנך את אלה שרוצים להקשיב לאמת, שכל מה שהם רואים מסביב זה מעטה של שקר, זאת אשליה של שקר. יש פה כפירה שמנסה להתיימר לדבר על גאולה, אבל גאולה שהפוכה לגמרי מהגאולה כפי שהיא צריכה להיות. אז מה שמוטל עלינו זה לעשות, זה אנחנו עומדים פה בתקיפות ובגבורה נפשית בניסיון הקשה הזה של הדעות הכוזבות של כוחי ועוצם ידי, ואינם מתפעלים ומושפעים מחוצפת הכפירה ולא מתבטלים כלפי הכלל, אלא אדרבה מתחזקים באמונתם ואינם זזים מהשקפת התורה וחז"ל כמלוא נימה, ומתמסרים לגמרי לעבודה פנימית בתורה ותפילה ויראת שמיים. הם אשר יזכו לגאולה השלמה על ידי משיח צדקנו במהרה בימינו, להם יתגלה שוב האור העליון של ההכרות הבהירות, ידיעת האמת לאמיתה, אורו של גן עדן, ויתוקן כל החושך וההסתר שהיה מתעבה והולך מאז חטא אדם הראשון, ויזכו לסוף, לסוף התיקון דלתתא, התיקון שלמטה בעולם הזה, ולגילוי כבוד הדר מלכות השם בשלמות, בעולם הבא מלכות דסלקה לאל, המלכות שעולה למעלה. אז צריך להבין, בשורה התחתונה מבחינתנו, אנחנו צריכים להבין, מספרם של היהודים היראים והנאמנים להשם ולתורתו, שלא הושפעו לאורך כל ההיסטוריה, לא מגזרות השמד של הגויים, וגם לא בדורות האחרונים, מגזרות השמד המאוד מתוחכמות, אכזריות ומאוד מסוכנות של הערב רב בתוכנו. זה התחיל מהמשכילים, מהמשכילים, דרך כל מה ששולט היום בעולם, בעולם המערבי, בכל המקומות שבהם נמצאים יהודים, גם כאן בגולה. נכון? מי הם ראשי היהדות בארצות הברית? כופרים גמורים, אפיקורסים, רפורמים, קונסרבטיבים, הם אלה שיש להם מה להגיד שם. אמנם ברוך השם יש פה קהל גדול מאוד של קרוב למיליון יהודים יראי השם ששומרים קלה כבחמורה, וגם בארץ ישראל, גם כן יש בערך מספר כזה, מיליון, אבל בתוך אבל הם נמצאים מסביב לעוד 6-7 מיליון ערב רבניקים, זאת אומרת ההנהגה, אני לא מדבר על רוב הציבור, רוב הציבור הוא מובל כסה שוטה אחרי ההנהגה של הרשעים. אבל יש רשעים, אלה שמנהלים את האקדמיה בארץ, אלה שמנהלים את התקשורת, הפוליטיקאים לסוגיהם השונים, כל מי שמשתתף בכל צורת ההנהגה והשלטון של הכפירה הזה, הם, אני מדבר עליהם, הם ראשי הערב רב. מכל צדדים, מימין ומשמאל, זה אין ימין ואין שמאל, הכל שטויות, שטויות. כל מי שלא הולך בדרך השם, כל מי שלא מחנך את עם ישראל ושואף שעם ישראל ישמור את תורת השם, הוא ערב רב. כל מי שמנהיג
ואומר, לא צריך לשמור את מצוות השם. לא משנה אם הוא קורא לעצמו שמאל או ימין, זה לא משנה בכלל. אם הוא לא רואה לעצמו כמנהיג להדריך את עם ישראל בדרך תורת השם ומצוותיו, הוא רשע. הוא ערב רב. וכל ההנהגה, כל ההנהגה של מדינת ישראל, הכל, כל צמרת צהל, כל מערכת החינוך, כל התקשורת, כל זה, זה הדבר הזה, זה הערב רב הזה, שכל עניינם זה לעקור כל דבר שבקדושה. וזה הניסיון של דורנו. אנחנו צריכים להיות, לא להתפעל ולא להתבטל כלפיהם כלל, כי האמת איתנו. והשם יעשה את שלו, בסופו של דבר תבוא הגאולה, וכמו שהוא אמר כאן, הגאולה הזאת יזכו לה רק אלה שיהיו נאמנים לגמרי להשם ולתורתו. זהו, זה השורש פורה ראש ולענה שמוזכר בפרשת ניצבים, עם כל המסע שעשינו לאורך כל השיעור הזה. הוא לא פשוט לשמוע את הדברים האלה, אבל אלה דברי אמת. השם אמת ותורתו אמת, וכל מילה פה היא אמת, ואם קשה לנו לקבל ולעכל את הדברים שנאמרו, זה רק מראה את עוצמת הגלות שבה אנחנו נמצאים. את עוצמת השפעת השקר על תפיסות החשיבה שלנו. זהו, אנחנו פה כדי ליישר את המחשבה ולהחזיר אותנו אל השם ותורתו. אז זהו, תודה לכם על ההקשבה, זה השיעור שלנו להיום. שאלה פה. כן.